גים בעברית אתם מכירים? מתנות קטנות, מישהו שלח לי. אני רוצה שהיא תבוא איתי לסרט, בתוך הרועש אני יפה אחת אחרת. מוסייה, חצי מרוקאית, הטסה, והחלל שבירק כאילו נסה. גלילי מתה אחת שרוצה לצאת עם גבר לכבוש את אלה. כמה זה נחמד, והקצב עולה לי לראש ימין ושמאל קצת יש בלד. לא לבד, רק ביחד, התגעגענו חכי. איך זה קשה כל כך יעיל, אין לי לילות כל הכוכבים וזה עושה לי אורבה, אורבה.